הפונקציית הצפנה שלי קוראת את הדאטה, או באיזה סדר אפשר להגיד, היא קוראת וכותבת את הדאטה, ממש ברמת הבייטים. מה שקורה פה, אני יוצר לעצמי מפתח. עכשיו, במקרה הזה של פונקציית הצפנה סימטרית, הרעיון של פונקציית הצפנה סימטרית זה שיש לי איזשהו מפתח, מפתח על זה איזשהו אוסף של ביטים. במקרה הזה השתמשתי באיזשהו סטרינג, אבל זה יכול להיות גם מספרים, או כל דבר שבסוף הכל זה ביטים, אז אני פשוט צריך איזשהו מפתח באורך מסוים, תלוי בפונקציית ההצפנה. אם אני לא טועה בבלופיש זה 32 בייט, סליחה. או 24, אני לא בטוח. יש לי מפתח, בעזרת המפתח הזה, בעצם האנקריפט, או פונקציית הצפנה שאנקריפט משתמש בה, לוקחת את הטקסט שיש לי ואת המפתח, עושה סמטוחה ביניהם, זה כבר מתמטיקאים יודעים להסביר איך, ומה שיוצא זה איזשהו סטרינג שבלי המפתח, כמעט בלתי אפשרי לפתוח אותו. אתה לא פעם מפתח, אתה עושה שני המקומות, אני אשביר אותם, אני אשביר מה שיש לך. זה one-way. זה one-way hashing, ואני אדבר על זה. זה הצפנה, הצפנה זה משהו שאפשר לפתוח אותו. סליחה, יש הצפנה חד-כיוונית, hashing. אנחנו מדברים פה על הצפנה דו-כיוונית. הצפנה סימטרית, הרי לנו שיש מפתח אחד. בעזרת המפתח הזה, אני גם פותח וגם סוגר. יש גם הצפנות אסימטריות, דוגמה PGP. מי שמכיר זה מי שמשתמש ב... או מפתחות SSH, RSA, DSA, כל הדברים האלה זה מפתחות, זה הצפנות אסימטריות. ומה שקורה, יש public key ו-private key, ומשתמשים באחד מהם בשביל לנעול ובאחד מהם בשביל לפתוח. אני רואה מה בדיוק רוצים לעשות. במקרה הזה יש לי מפתח אחד, ועם המפתח הזה הוא חייב להישאר סודי, כי ברגע שמישהו יודע אותו הוא יכול לקרוא לי את ה... ברגע שאתה יודע את המפתח אתה יכול לקרוא את הטקסט. כל עוד המפתח נשאר סודי, אז העסק הוא די בטוח. זה משהו שצריך הרבה מאוד כוח מחשוב בשביל לעשות לו reverse engineering בלי לדעת את המפתח. המפתח צריך להיות מספיק קשה עם ניחוש, וברגע שהוא מספיק קשה, אז אני מסודר. מה אני עושה פה? אני יוצר לעצמי מפתח. מפתח כמובן חייב להיות קבוע. חייב להיות אותו מפתח גם בפתיחה וגם בהצפנה. במקרה הזה אני יוצר את הקוקי. מה שאני עושה, אני לוקח את היוזרניים, אני לוקח את הסיסמה ואני מכניס פה קצת זבל, סתם בכלל שזה יהיה יותר מבלבל. לא חייבים באמת לעשות את זה, זה סוג של קצת להיות פרנואידי, כי גם ככה ההצפנה היא מספיק חזקה. יש פה גם רווח, זה סתם בשביל שיהיה לי אחר כך יותר קל לעשות לזה, לחתוך את זה. אז אני עושה קונקטניישן ליוזרניים, לאיזשהו סטרינג זבל ולסיסמה, ומעביר אותם דרך הפונקציית הצפנה שלי. אני קורא ל-mcrypt, אני נותן לו את הסייפר, את הצופן שאני משתמש בו, שזה בלופיש, אני נותן לו את המפתח, אני נותן לו את הסטרינג שאני רוצה להצפין, ואני נותן לו את המוד שאני הולך לעבוד בו, שזה CFD. הדבר הבא דרך אגב שאני עושה זה Base64 encode. Base64 זה פונקציית קידוד, לא הצפנה. קל מאוד להחזיר אותה אחורה, פונקציית קידוד ידועה, משתמשים בה לדוגמה בשביל לשלוח תוכן בינארי במיילים. מה ש-Base64 בעצם עושה זה לקחת... מה שאני אקבל מ-mcrypt encrypt, בעצם הסטרינג כזה דולר קריפטד, הוא לא binary safe משהו. בעצם יש שם הרבה מאוד זבל בינארי. שאם אני אנסה לצורך העניין לשלוח אותו בקוקי, אז סביר להניח שהוא לא יעבור כמו שצריך, כי בטוח שיש שם כל מיני תווים שהם לא חוקיים בקוקי, לדוגמה נלקה. רצף של 8 ביטים שהם 0, זה משהו שהוא בעייתי מאוד, וכמובן שאי אפשר לשים אותם בקוקי. אז אני פשוט עושה Base64 encode, Base64 encode לוקח את הביטים האלה, והופך אותם לרצף של תווים עם כולם אסקי חוקי שאפשר לשים אותו, לצורך העניין לשלוח אותו במייל או בקוקי או בכל מיני דברים אחרים. זה קצת מעריך את האורך של הסטרינג, אבל ככה אני יודע שהוא בטוח לשליחה כקוקי. ואז אני פשוט עושה סט קוקי, לוקח את הסטרינג הזה, המוצפן, שם אותו לשבועיים בבראוזר של היוזר, וככה נראה הקוד שפותח אותו.
אם היוזר הוא לא לוגין ויש לו את הקוקי של Remember Me, אני עושה Base64 Decode קודם כל על הקוקי, כי אני יודע שהוא Base64 Encoded. כמו שאתם רואים, זה פונקציית קידוד, היא לא דורשת מפתח ולא כלום. Base64 Encode, Base64 Decode, יש גם פונקציית קידוד אחרות. ואז אני קורא ל-Mcrypt Decrypt, אני כמובן משתמש באותו צופן ובאותו מפתח. צופן זה האלגוריתם הצפנה שהשתמשתי בו. זה הטקסט שאני רוצה לפענח, זה השם של המפתח, ומה שאני מקבל זה את הסטרינג המקודי. אוקיי? כמובן שהמפתח חייב להיות אותו מפתח. יש פונקציות של Mcrypt שהן קצת יותר מסובכות. ככה לקרוא את הדף במניו על Mcrypt לפני שמשתמשים, כי יש הרבה דברים נחמדים שאפשר לעשות את זה. וזהו, ואז אני יכול להוציא מהסטרינג הזה את היוזרניים והסיסמה, אני לוקח את כל הסטרינג הראשון עד הרווח בתור היוזרניים, ואז אני חותך את ה-MD5 הזה שהכנסתי שם ולוקח את הפסוורד, משתמש בזה בשביל להכניס את היוזר למערכת. אם מישהו חושב שזה לא דרך נכון, תגיד, אין לי מושג שם. עשיתי מה שנראה לי הגיוני. יש לי שאלה אחרת, אבל לא חשובה. אם לא חשובה, אז חכה איתה. זה שורה אבל כאילו קודם. בהנחה שמישהו יצליח לשלוף ולקחת את הקוקי שלו, מספיק שהוא מציב אותו במחשב ואתה מקובר. כל ה-Remember לא משנה מתי לא יעזור לך. אתה יכול להוסיף אולי את הבראוזר, אתה מצמצם, אבל בית עושה, שומר קוקי מאינפורמציה. זה בדיוק בעיה, זה אותה בעיה של סשן אייג'ר. אתה יודע באמת שאחר שבנוסיף לך את הבראוזר, אני מבקש שבכל שאר הפתרונות של רמת הקוקי שעוזרים. כן, מכירים אותו קצת, אתה יודע, פעולה אקטיבית. זה הפתרון היחיד של לינקדאין שיש, אתה חייב שיהיה לך את אותו קי גם בסשן, גם בקוקי, ואז אתה בסשן צריך להתפעיל. לא, הפתרון הוא שהם יודעים שהגעת... זה חלק הקיוז, אתה יכול לראות, אבל כל שינוי מידע הוא מחייב לך... הם יודעים שהגעת מ-Remember Me ואז האופציות שלך מוכלות. אוקיי, זה גם שיטה, בג'ימל שלי למשל לא עושים, לא יודע מה הם עושים, אבל הם לא עושים את זה. האשינג, הזכרת האשינג, הצפנה חד כיוונית, כולם מכירים את MD5 ו-SageJ1, בטח גם אנשים מכירים. הרעיון של האשינג זה שאנחנו לוקחים איזשהו אוסף של ביטים, שוב, יכול להיות סטרינג או כל דבר אחר, ומעבירים אותו דרך איזושהי פונקציה חד כיוונית. זה בעצם אומר שאנחנו הופכים אותו לאיזשהו אוסף אחר של ביטים, שאי אפשר יהיה לשחזר את הסטרינג המקורי מההאש הזה שקיבלנו. אם מישהו יש מילה בעברית להאש. דיבוב. לא... דיבוב, דיבוב. אוקיי, ונוח לדוגמה אם אתם רוצים לשמור סיסמאות על הדיסק או בדאטאבייס, אפשר להשתמש בהאשינג, כי מה שקורה, אני אף פעם אין לי בעצם את הצורך הזה לשחזר את הסיסמה המקורית. הדבר היחיד שאני צריך זה לקחת סיסמה שהבן אדם הכניס ואת ההאש הזה שיש לי, להעביר את הסיסמה דרך אותה פונקציה, ואני בודק אם ההאשים מתאימים, ולא צריך לבדוק את הסיסמה המקורית. זה משהו שאני מניח שרוב החבר'ה פה מכירים, כי כולם עושים את זה. יש ב-PHP פונקציות האשינג שהן תמיד זמינות, כמו MD5 שהרבה אנשים מכירים, ו-SAJ1 שהיא תלויה בתור פונקציית האשינג יותר חזקה, גם בסוף האורך, ה-output string שהם תקבלו בין 40 בייט ולא 32, קצת יותר ארוך. אפשר לקבל פונקציות האשינג נוספות כחלק מ-extensions, כל הפונקציות hash underscore משהו, שאם אני לא טועה ב-PHP 5 1 ומעלה, הם built-in, הם כבר by default מקומפלות בתוך PHP, ו-mhash זה extension שהוא האח החורג של Mcrypt, נותן לנו פונקציות hashing, פחות או יותר באותו API של Mcrypt, וכולם אפשר לעשות כל מיני סוגים של hashing. בדרך כלל, MD5 ו-SAJ1 מספיק טובות. הדבר האחרון שאני הולך לדבר עליו, שזה משהו קצת פחות מוכר, למרות ששוב, הרבה אנשים מכירים אותו, זה סורטינג. טיבול. המלאכה. לא, זה טיבול יותר.